שלום חברים, היום אנחנו בסרטון חדש על ניתוח טכני בחשבון דמו. טוב, אנחנו עכשיו במניית ביטקוין. אנחנו רואים פה את ה-RSI שהוא היה ממש על הטיפה מכירת יתר. זה נראה שמנסה לתקן כלפי מעלה, מכאן לכאן ככה כזה. אנחנו רואים כאן סימן שאומר שהמניה תרד, כנראה זה יגיע לאזור תמיכה, בואו נסמן אותו. איפה מסמנים? אני מסמן את אזורי תמיכה ככה באזורים, כי לי אישית זה יותר נוח. נו, מה זה אחר הזה? הנה, בואו נסמן ככה. אזור התנגדות, בואו נסמן. כבר קיבלנו אינדיקציה שכנראה המניה תרד לכאן כזה ותרצה לעלות, כי היא תהיה במכירת יתר. גם מ-ACD מראה לנו שעכשיו לא לפתוח עסקה, אז כנראה היא תגיע לפה ואולי אחרי זה נסתרך. אנחנו צריכים לראות מה יהיה. בואו נלך בואו נעשה לדוגמה המגמה יורד. עכשיו לציין, בסרטונים שלי כאן אני ממחיש לכם בדיוק מה אני עושה, כאילו מצייר על הגרף, אבל בכללי לא מציירים. קו נכתוב להם על ההתנגדות. אני לא כותב כך רווח מכיוון שאני אכנס לגרף שעתי ואנסה להבין את המהלך הכולל בימים הקרובים, כי לדעת אם תהיה פריצת שער. הנה הגיע לפה. לא נחתה כלפי מטה כאן ב-RSI, זה לא טוב לנו. טוב, נחכה מה יהיה בינתיים, נשאר את זה פה. כמה היא אמורה לעלות? אם ניקח מאזור תמיכה 0.26. עכשיו אנחנו נעשה ADR. צדקתי, כן נגיע לאזור תמיכה. צריך לראות מה יהיה. דווקא היום, בגלל שיום שבת, אני זוכר בביטקוין, אחת כי כל השוק סגור, 2 ביטקוין פשוט פתוח, אז יש את ה-95% האלה שלא מצליחים, אז כנראה עכשיו הם ייכנסו לכאן, אז יהיה ווליום גבוה. ADR, בואו נבדוק מה ADR של המניה. נחפש פה איזה נר ממוצע. זה לפי 14 ימים האחרונים. אפשר להגיד שזה נר ממוצע. כלומר כל דקה היא עושה 0.03%. אני בכוונה לא עושה עכשיו חישוב של 14 נורות במחשבון, כי אין לי זמן. רגע, בוא נכתוב ADR. בוא נדליק את ה-indicators, RSI.
אנחנו הבנו, כנראה עכשיו נתמכת כאן. מה MCD אולי ירצה שתקנה. יכול להיות שנעלה גרף שעתי. איזה מבולגן אחוז שרמוטה, מה זה? זומבי הוריד אותך, תשתגר אליי, תלחץ על T, תשתגר אליי. אנחנו לא רואים שאמורה להיות ירידה כאן. כן רואים. כאן. קניית יתר, כלומר תהיה כנראה עלייה בגלל זה. סבא, גרף יומי. תלחץ על האותי. על האותי. גם מראים ירידה, סבבה. לא, זה לא סבבה. איפה החרא הזה? מה זה? תלחץ. עכשיו תלך לשלישי. עכשיו תלך לשני. ותלחץ להשתגר ל4. איפה זה ירד? נעלם. יש כאן סיכון גבוה. הסיכון גבוה מנסים זה לא טוב. כשנסיים לכתוב פה את כל הדברים, אנחנו ניכנס למחזור חיים של שוק ההון. 0.03% שווה ADR. לא שגר אחי, ADR. ככה זה היה, סבבה. בואו ננסה לעשות סרגל פיבונאצ'י, נדליק שיהיה לנו. והזומבי לא הביא את הברזל, כי הוא לקח מפה את כל הברזל שהיה פה. נשאר לי ברזל אחרון, יותר ספור. מה? אני יודע שסרגל פיבונאצ'י פה מן הסתם לא יעבוד, כי אני רואה שזה לא נתמך ב-0.618 ל-0.3282. זה בתמיכה כנראה היא תגיע לכאן, יכול להיות, אני משער אם היא תרד פה, יהיה מכירת יתר, היא כנראה תגיע לכאן, אולי אם היא תגיע לכאן אולי יהיה תיקון לכאן ואז היא תעלה, אבל בואו נעשה מחזור חיים. זה החרא הזה אחי. לא רואים פה גאפ. בוא נראה גאפים קודם כל. אין לנו כאן גאפס. W. טוב. סליחה, נראה לי שכחתי איך עושים מחזור חיים. בוא נעשה בגרף שעתי. הנה, יש כאן מחזור אחד. אבא, זה איסוף וקנייה, זה פיזור. בוא נכתוב. והנה איסוף. זה איסוף, פשוט לא בא לי שזה יראה על הגרף הדקתי. גם אנחנו יודעים שלא תמיד זה לנו בדיוק כאילו אותו דבר, מנה זה לא כאילו במצב שמקטינים הכל ואז נראות זה ממוצע של מלא דבר שעות, זה כאילו
זה לא חייב להיות ככה בום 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 אותו דבר. אנחנו עכשיו באיסוף, אנחנו מתכוננים לעלייה כזאתי. בוא נדגיש אזור, את האזור הזה נדגיש. כנראה כאן ייגמר הפיזור. זה לא משחק כזה שם. אנחנו רואים כאן מכירת יתר, כנראה תהיה עלייה לכאן איפשהו וזה ירד. סבבה, אז כן, אין לי בעיה לקנות את המניה, אבל יש לו סיכון גבוה, אבל כן, זה עכשיו גרף שעתי. זה אומר שאם היא לא תעבוד, אני לא אצטרך לסגור אותה כי היא תהיה בפיזור עוד כמה שעות, טוב זה הרבה שעות. בוא נכתוב לנו כאן רק ADR, יש לנו פה כזה ADR כזה. בסדר, זה אחד, כי אני לא עשיתי את זה מכאן ומכאן. 1% שווה ADR. נראה מכאן עד למעלה 8.61%. אוקיי, אנחנו מתחילים לרדת לבלוק של הדיינג. תודה, אסור לנו לתת עד שאנחנו לא עושים דיינג אחד ליד. סבבה. זה לא דיינג. יאללה בוא נקנה. כאילו, אחרי איסוף מתחיל השלב של המכירה הגדולה, אז אני אומר, כיוון שיהיה פה פיזור איפשהו, אז יהיה שלב של מכירה גדולה עכשיו. וההיפוך הזה לא יעבוד, אחד כי בוא נדליק את ה-RSI, מדד מומנטום, אנחנו רואים קניית יתר. אבל על הקסקס, אבל כן, זה יעבוד. זה נדליק את ה-RSI. נראה לי תהיה עלייה. אני לא בטוח, אבל יאללה סער, בוא נקנה. נשים. בגלל שזה דמו וזה חרא אפליקציה, אני פשוט רוצה לצלם לכם. אז זה נותן לי פה מינוף של 100. נגיד בגלל שיש 0.26 זה, אני רוצה לתת לי פה עם איזה $1,000 בדמו, אז אני אומר, נגיד במקום לשים מינוף 5,000 על 100, אז נגיד שמתי $500,000 על מניה. נשמע מטומטם אבל כן. נגיד. בואו נחכה. עכשיו אני אחזור לכם שהיא תעלה. קבלו ביטול לגבי המינוף. המניה בינתיים נמצאת בעלייה למרות שיש כאן שתי נרות היפוך, כאילו גוף ונגיד זה הריון. זה מה שהיה בזה, אני לא סוטה, בקורסים שלמדתי מהם. והמינוף וואלה לא ירד למינוס 1%. אז אני פשוט ברווח. רק מעדכן, המניה בינתיים מעל $707. וואלה, עשיתי ניתוח טכני טוב. ירץ לאזור פיבונאצי 0.382 לבין 0.618.
לא צריך לראות פה נר היפוך, לא רק מבינים שהיא נכנסת לשם, תהיה עלייה. הנה $1,000, 20%, 22, הבאתי לך אותו, שכחת? סבבה. צריך לראות שאם יהיה נר היפוך, כי אנחנו בפריצת שווא. נהיה במשחק, אבל תקשיב. כאילו לא, אנחנו בקניית יתר, סליחה, סבבה, כן, יש נר היפוך, כוס עמוק, ביי, סגרתי. ככה, ותגיד לי מתי הבאתי מתחיל, סבבה? ה-W, $1,135. יאללה. טוב. חברים, זה הסרטון להיום. וואלה, היה אחלה.